זה רגע מרגש כאן דרך כלל כי 5,000 צופים מעודדים את הגרנד פיינל היא משלנו היא כאן לכבודכם והיא אלופת העולם גבירותיי ורבותיי הגר סופר בזירה המקצוענית הייתה במרס 2002 קרב ראשון בזירה העולמית באוגוסט 2003 מול ג'ודית פלסיאן ההונגריה ועד היום הגר פיינר מפגינה בקטגוריות המשקל השונות במשקלים הנמוכים את היכולת הכפיל כרגילה ומודי ברון מעודדים וכך צריך להיות יחד עם קרוב ל-5,000 אוהדים את הגר פיינר גם חגורת האליפות נמצאת כאן והקרב הזה במסגרת ה-WIBF עוד מעט יצא לדרך הגר פיינר מוכנה כאן בחל מוטי הערב ערב חגיגי, ערב אדיר של אגרוף טהור וזה הרגע שלא חיכינו האירוע המרכזי, הגר פיינר מול אגנס בוזה הארמנית. בואו נכיר את אגנס בוזה בפינה האדומה. אגנס בוזה מתאגרפת בת 27, 5 ניצחונות עד היום בקריירה שלה, 3 הפסדים. היא ניצחה פעמיים בנוקאוט כדורגת נכון לעכשיו במקום ה-30 בעולם, 1.55 מטר גובה. שקלה בשקילת ההכנה 56 קילוגרמים השילה מעט מהמשקל שלה ובואו נהיה עם הגר פיינר המנון בבקשה אבל לפני כן נהיה עם ההמנונים תחילה ההמנון הארמני נכבד התקווה Ladies and gentlemen the Israeli anthem המנון בבקשה
עכשיו אפשר להיות בטוחים ב-100%. אגב, פיינר מוכנה לקרב הזה, ועוד איך מוכנה, ובואו נקבל מעט נתונים על הגר. אנחנו יכולים לראות ולדעת עד כמה היא ממוקדת. הגר בת 25, בסך הכל 1.62 מטר, 20 ניצחונות בקריירה, 5 מהם בנוקאוט. סיימה 3 קרבות בטייקו, ספגה 7 הפסדים, מהירה מאוד, יש לה כושר גופני יוצא מהכלל, והיא מעולם לא ספגה נוקאוט בזירה הארוך. קודם כל זה מראה על מדגרפת נחושה ומנוסה, בלתי מוותרת ובלתי מתפשרת, ובהחלט יעמוד פה לזכותה שהיא פוגשת מתגרפת חסרת ניסיון בהשוואה לרזומה שלה, ואם היא תדע לנצל את הניסיון העדיף שלה, זה בהחלט יעמוד לזכותה. כן, מבט קשוח אצל הגר בעיניים במשך כל הזמן, גם בתקווה, לא מורידה לרגע את המבט. סטיב סמוגר מנהל גם את קרב ההגנה לתואר עולמי במשקל תרנגול של הגר פיינר. כן, וכמובן הוא בא לכאן משגיח מגרמניה שצריך לתת את האישור לקרב הזה, סופרוויזר. Respect the bell, and above all, protect yourself at all times. Belts are good, these shots are good. Touch gloves, and God bless you both.